מדובר בענף הנדלן והבנייה, ענף קשה, רבוי סיכונים, הפועל במסגרת מגבלות ידועות של שלושת גורמי הייצור שלו, הון, כוח אדם וקרקע. ענף שגם במקורות נאמר לגביו, ואני מתכוון לגמרא מסכת סוטה דף י"א עמוד 1, ושם נאמר כהי לישנה. ויבן ערי משכנות לפרעו, רב ושמואל חד אמר שמסכנות את בעליהן, וחד אמר שממסכנות את בעליהן. דאמר מר, כל העוסק בבניין מתמסכן. ורש"י מפרש, שימו לב, יותר חמור, ומת ממסכנות שמביא את האדם לידי עניות, דאמר מר, כל העוסק בבניין מתמסכן. ועכשיו אתם מבינים באיזה ענף אתם עוסקים, וזה ענף ש... זה הנושא, זה הנקודה הראשונה שתכניס אותי לנושא שלי. נקודה שנייה, אנחנו צריכים להתייחס לגורם הקרקע. גורם ייצור במחסור, היצע קבוע, ביקושים גדלים, ומצאתי בספרו של פרופסור וייסמן, דיני קניין חלק כללי, בעמוד 110, מבואה מאוד יפה וחשובה לענייננו. אומר שם המחבר, אחד המאפיינים של מקרקעין הוא היותם מוגבלים מבחינת כמותם, היצע מקרקעין קבוע, ואילו הביקוש לנכס הזה הולך וגדל עם התרבות האוכלוסייה, שאין לך אדם שאינו צורך מקרקעין. ואז מוסיף המחבר, פרופסור וייצמן, על הסכנה החברתית העלולה להיגרם כתוצאה מפער עמוק בין ביקוש, בין הביקוש לבין ההיצע של מקרקעין, עמד הוגה הדעות האמריקאי מהמאה ה-19, הנרי ג'ורג', ואני מתרגם למען הפשטות, הנרי ג'ורג' קובע למעשה שמי ששולט בקרקע, שולט בבני אדם. אז אנחנו עכשיו הנחנו את הנקודה השנייה למישור ההתייחסות שלנו. הנקודה השלישית, וכל הנושא, וזה יכניס אותנו ממש לעניין העיקרי של תוכניות המתאר, זה הנושא של הרגולציה, הבירוקרטיה, כל ההליך הסטטוטורי. במאמר שפרסם ידידי פרופסור רון שפירא, דקן הפקולטה למשפטים באוניברסיטת בר אילן עד לא מזמן, הוא אומר, אגב, המאמר, שם המאמר, הצווארון הלבן, עד כמה הוא מלוכלך, התפרסם בקריית המשפט, שנתון הקריה האקדמית, כרך ב' 2002, עמוד 101 ואילך. פרופסור שפירא כותב, מחקרים מראים כי קיים מתאם חזק מאוד בין מנהל מסורבל לבין שחיתות. ישנה גם טענה במדינות שיש בהן בירוקרטיה בלתי יעילה, התועלת של השחיתות מקזדת במידה רבה את נזקיה. בכל מקרה, מאמץ לייעל את ההליכים הבירוקרטיים, ואז הוא כותב בסוגריים, למשל, הליכי התכנון והבנייה, חשוב בהרבה מהמאמץ להעניש נותני שוחד. ומאחר שהמאמר הזה היכה גלים, הוא הוסיף בפרסום אחר, אלא שמכאן בשום פנים ואופן אין להסיק ששוחד הוא מוצדק. ועוד מבואה שממש ממקדת את העניין, מהן המסקנות הנורמטיביות שיש להשיג מדברים אלו? ובכן, בראש ובראשונה יש לעשות כל מאמץ לייעל את ההליכים הבירוקרטיים, למשל, שוב, את הליכי התכנון והבנייה, הרישוי לסוגיו וכיוצא באלה. מאמצים אלה, כך אני טוען, חשובים בהרבה ממאמצים לענישה אינדיבידואלית של נותני השוחד. ואנחנו מגיעים לנושא של המשבר של התכנון המתארי. רבותיי, בעבודה שעשתה בינת שוורץ, היא ליקטה חומר על משך התכנון של הכנת תוכניות מתאר במחוזות השונים בכל הארץ, ובין היתר הסתייעה גם בבדיקה או מחקר שעשה מנהל מקרקעי ישראל, ושם היא מצאה שתוכנית ממוצעת, הכנת אישור תוכנית לוקח 5 שנים במקרה הממוצע, כאשר יש תוכניות שאורך הכנתם או אישורם נמשך 8 שנים. כמובן שמצב זה הוא בלתי סביר, בלתי יעיל, וגורם לחוסר יעילות של כל המערכת. אנחנו מדברים על גורם ייצור כל כך חשוב, כמו שאמרנו, במחסור, ניצולו היעיל הוא דבר חשוב ביותר, וכמובן בראש ובראשונה אנחנו חייבים לדאוג לכך שהמוצר הזה יהיה זמין.
אני רוצה לדבר איתכם על נושא שאני כבר עוסק בו כמה שנים, והוא עוסק בתופעה שנקראת הרי עולם. זה מחקר שהתחלתי בו לפני כ-15 שנה, ועוסק בו עד עצם היום הזה, כשהנושא האחרון שאני עוסק בו זה איך תל אביב בעצם הופכת את מדינת ישראל למדינה שיש לה ראש ענק בלי גוף. ואני רוצה לשנות את המציאות הזו, וזה לא יהיה הנושא של היום, רק אני אדבר על ההשלכות של התופעה על שוק הנדלן הישראלי. נפתח בשאלה מהי עיר עולם, כי בסך הכל אנחנו מדברים על תל אביב כעיר עולם. אני רק אפתח ואומר שלפני כ-10 שנים ביקשו ממני לכתוב ספר על תל אביב כעיר עולם, כי כבר בספרות התחילה להופיע ברשימה של עיר עולם בהתהוות. וראשי הפרקים התקבלו, בסוף קיבלתי מכתב ממנכ״ל הוצאת ויילי שאמר לי, או כתב לי יותר נכון, שהוא נורא מצטער כי הם החליטו להוציא את הספרים רק על ערים שיש להם 3 מיליון תושבים ומעלה. אז כתבתי לו שאני נורא מצטער, אבל אין לי סידור כזה. כי אתם יודעים, תל אביב ותל אביב רבתי, ואם אנחנו נוסיף לה גם, פעם חשבנו שזה בין חדרה לגדרה, היום אני חושב שזה בין חיפה לבאר שבע. יש לנו כביש חוצה ישראל, אני חושב שהוא צריך להיות כביש מחבר ישראל. דרך אגב, ההופעה הראשונה שלו הייתה בפרויקט שבו עסקתי באיתור עתודות קרקע, שעליהם אחר כך אריק שרון בנה את הכוכבים, זה הלך מבאר שבע ועד ראש הנקרה, אבל היום יש לנו גם רכבת מחברת ישראל. אחר כך אנחנו נדבר על ההשלכות של התופעה הזו על שוק הנדלן, ונשאל בין לבין האם יש איזושהי דרך לפתרון הבעיה, ואני אנסה להציע פתרון שמקורו בחשיבה הקיימת בתחום הפרדיגמות, בתחום התיאוריה של עיר עולם. מהי השאלה המרכזית שאני הייתי מעמיד סביב ההרצאה כולה? האם יש מחיר שאנחנו כמדינה או אזורי הפריפריה משלמים בגין העובדה שתל אביב מתפקדת כעיר עולם? ב-49 אימצו מדיניות פיזור אוכלוסייה, אתם יודעים, 70% מהאוכלוסייה הייתה בערים הגדולות והיתר בפריפריה, ותוכנית פיזור האוכלוסייה רצתה להגיע לשינוי המצב הקוטבי שבו יש לנו מדינה עם ראש ענק וגוף מצומק. וימצאו הרבה מאוד תוכניות שהאופי שלהם הוא בעיקרו גיאופוליטי, כלומר יצירת טריטוריה. התוצאה הייתה שהקימו, תכף תראו, הרבה ערים חדשות והרבה, שאחר כך שינו את השם שלהם לערי פיתוח, ומי שלא היה מאמין בתוכנית הזו, או ניסה לחרוג ממנה, ואני פעם אחת עשיתי את הטעות, מנכ"ל משרד השיכון, שהיה ראש ועדת ההיגוי, אמר לי, לחשוב על חיפה כמקום מרכזי לגליל זה בניגוד להחלטות הממשלה. מי שקורא את תמ"א 31 יודע שאת הרעיון הזה הצלחתי בסופו של דבר להטמיע בחשיבה של מדינת ישראל. בינתיים עברנו כל מיני רעיונות כמו פעם בגליל וכל מיני פרויקטים אחרים שאני לא ארחיב עליהם את הדיבור. ואם אנחנו מדברים על התוצאות של הפיזור, הנה הם לפניכם. ו מראשית שנות ה-90 יש לנו נסיגה אפילו קונספטואלית וגם מתוכננת ממדיניות פיזור האוכלוסייה, ומי שטבע את השם ראש ענק וגוף מצומק, אריה שחר, שאל אותו שאלה, זה אומר, זה כבר לא נקרא ראש ענק וגוף מצומק, זו מדינה עם ראש ענק ללא גוף. ואנחנו באמת מציאות של ראש ענק ללא גוף, וזה בא לידי ביטוי בהרבה מאוד תחומים, ואני רוצה לייחס את הדברים האלה בהמשך לתחום הנדלן. אבל קודם כל כמה מילים על מהי עיר עולם. יש לנו כמה הגדרות לגבי עיר עולם. ההגדרה הראשונה היא הגדרה שהחלה להמריא בראשית שנות ה-80. זו הגדרה חד-ממדית, לקחו עיר ואמרו יש בה א', ב', ג', ד', מה יש בה? מרכזי קבלת החלטות, ניהול כספי, זו עיר שיש בה שירותים עסקיים לרוב, זו תהיה עיר עולם. לאחר מכן באו ואמרו, בעיקר מסוף שנות ה-90, זה לא מספיק. עיר עולם צריכה שיהיו לה קשרים רשתיים בתחומים שבהם היא עוסקת, כמו ניהול ושירותים עסקיים, עם ערי עולם אחרות.
ובעיקר בדקו את זה בתחום השירותים, כמו למשל משפט, עריכת דין וכיוצא באלה דברים. מי שמסתכל באינטרנט על רשימת עורכי הדין או על האתר של עורכי הדין, אתם תמצאו שיש הרבה עורכי דין ישראלים שמציעים את שירותיהם לחברות רב-לאומיות בתחומי ההתמחות שהם צריכים, כי בארץ עורך דין זר לא יכול לתפעל ללא עורך דין ישראלי. כלומר, אנחנו גם חלק מאותה רשת. ואחר כך הייתה ניסיון להבחין בין עיר עולם לעיר גלובלית, ומי שבא והציע את ההצעה הזו, לדידי זה אותו דבר, אבל אלה שהציעו אמרו, עיר גלובלית יכולה להיות עיר שקשורה למשק הגלובלי. אז אם חברה רב-לאומית תופרת נעלי תמלות באיזושהי עיר באינדונזיה, אז העיר הזו יכולה להיות עיר שהיא חלק מהכלכלה הגלובלית. מה שחשוב לומר זה שערי עולם הם תופעה דינמית. עיר יכולה להיות במרוץ לקראת היותה עיר עולם, אבל בגלל שטות אחת היא יכולה להתחיל להפסיד ולרדת מתוך הנכסים האלה. זה מין מצב שהוא לא יציב, ומי שמנהיג עיר כזו, דרך אגב, עכשיו אני כותב מאמר על התופעה הזו, חייב להיות עם היד על הדופק לאורך כל הזמן. הנה יש לכם כאן את המיון האחרון של ערי עולם, ואתם יכולים לראות שתל אביב הופיעה בסוף שנות ה-90 כעיר עולם בהתהוות, עם עדות חזקה שהיא הולכת להיות עיר עולם. ויש לנו עוד כמובן ערים אחרות, אבל היא בין הקבוצה הראשונה של הקבוצה לעניין הזה. מה המהפך שעברה תל אביב מהרגע שהיא בכלל הוקמה? כאן יש לכם את הגרלת הקרקעות באחוזת בית ב-1909, יש טוענים שזו הגרלת הקרקעות, אבל ב-1906. והנה תל אביב של היום, זה קו החוף, זה מרכז העסקים החדש, אתם רואים את הבורסה, שהיא המתחרה הגדולה ביותר של תל אביב, היא חלק מהמה, מרכז העסקים המטרופוליטני. למה הוא שם? כי ברמת גן לוקחים ארנונה קצת יותר קטנה, ושם הייתה בריכת דרלגיל ואסיס ואלית, ועל השטחים האלה בנו את המגדלים במהירות רבה מאוד, אבל כשאנחנו מדברים על מטרופולין תל אביב, על תל אביב רבתי, שיש בה כמעט 3 מיליון תושבים היום, אז הבורסה היא חלק מאותו מרכז עסקים גדול. כאן יש לכם שתי תמונות מעניינות מאוד. אחת מהן מראה את המגדלים הגדולים בעולם, שהאחרון ביניהם הוא טייפה 101, שהגובה שלו הוא קצת יותר גבוה מהמגדל הזה, הוא משהו בגובה של 508 מטר. יש לכם פה, אבל לעומת זה, עוד סלייט אחד של מגדלים גדולים בלונדון ובתל אביב, באותו אתר, ואנחנו רואים את התמונות מלונדון ואנחנו רואים את התמונות מתל אביב. כמה מגדלים יש בתל אביב? הראשון היה ב-1965 על חשבון גימנסיה הרצליה, ועד היום הדמעות זולגות לי, לא כי למדתי שם, אלא כי זה היה אתר בתקומה המיוחדת של תל אביב, של עם ישראל. בסוף שנות ה-90 יש בתל אביב 47 מגדלים, ספרנו אותם, רובם לאורך האיילון, 17 מגדלים נוספים היו אז בבנייה. מגדלי המשרדים שאנחנו בונים הם מטיפוס A, שזה מגדל שבנוי בדרך מסוימת עם ליבה, שכל התשתיות רצות שם, אחר כך עושים מין מעטפת, וכל אחד יכול לשנות את הקירות איך שהוא רוצה. אם עקבתם אחרי הבנייה של מגדלי ישראלי, לא ידעתם מה מכניסים בתוך הטרסות הגדולות עד שהם נסגרו. יש לנו מגדלים מטיפוס B, ששם בדרך כלל אנחנו מוצאים את המשרדים המיושנים. מה הייתה ההשפעה של הגלובליזציה והכניסה של ישראל לעידן הפוסט-תעשייתי על תל אביב? אז קודם כל, התוכנית של גדס לעיר עם 3-4 קומות נעלמה, יש לנו היום, ראיתם, הרבה מגדלים. המער, מרכז העסקים הראשי, ותכף תראו את זה במפה, גלש מאזור אחוזת בית. היום המוקד העיקרי שלו הוא לאורך האיילון, והיה ניסיון לעשות איזושהי שלוחה מול הדולפינריום, הבתים הלבנים. אנחנו יותר מכירים את הדולפינריום מאשר את המקום הזה. התפתחות מוקדים רב תפקודיים, אם פעם דיברנו על מרכז עסקים ראשי, היום יש לנו מרכז תרבותי ראשי, ואני אראה לכם כמה דוגמאות של הדברים שמשולבים בהם גם מגורים, כמו למשל מרכז
האופרה והקאמרי על ידו של מגדלי גולדה, והמערכת היא מערכת שחיה סביב השעון ללא הפסק. יש לנו התפתחות של מוקדי הסעדה והתמחות ענף המזון במוצרי גורמה. כשאני מקבל מהישראכרט שלי את ההזמנות לכל המסעדות, תדעו לכם, צריך לנסוע מיוחד לתל אביב כדי לאכול בשביל 200 שקל ארוחה לאדם. תמורות חברתיות קשות מאוד, כמו עובדים זרים. בתל אביב 60,000 עובדים זרים, בישראל בערך איזה 250,000. יש פערי הכנסה ופערים בתפקוד האישי של הרבה מאוד אנשים, וגם בתמורה האישית. הרבה מאוד אנשים הם אנשי קריירה, אז הם או דאבל אינקאם נו קידס, שקוראים להם דינקס, או סינגל אינקאם נו קידס, שזה סינקס, שמגיעים לסביבות גיל ה-30, בשלב העליון מרביצים כמה ילדים, ואז אין להם יותר מה לעשות בנדלן שסידרו בשבילם בלב העיר, ומתחילים לגור במגורי היוקרה שמצפון לירקון, בעיקר אם תרצו רבת אביב ג', ויש לנו הופעה חזקה מאוד של מה שמכונה היום בספרות המעמד היצירתי, זה מרכז האומנות והתרבות של ישראל. אני תכף אתן כמה דוגמאות, וללא ספק ריכוז האליטות, בעלי המאה ובעלי הדעה, ותכף תראו כמה גרפים. פה יש לכם דוגמה יפה של האמר הישן של תל אביב, אתם רואים אותו באזור אחוזת בית, אבל לאורך האיילון, את המער החדש, יש הבדל ביניהם. אנחנו כרגע סיימנו מחקר על העובדה שרוב החברות, הנהלות הבנקים של ישראל מרוכזות במער הישן, עם סידורי נדלן מיוחדים שאני לא אפרט אותם כאן, אתם ודאי כולכם מכירים, של ריכוז זכויות בנייה, בנייה לגובה, השכרה של חלק גדול מאוד מהדירות, הרבה מאוד מסעדות יוקרה מסביב וחנייה, והשאלה היא למה, ולא כל אחד מוכן לגלות את התשובה. לאורך איילון יש לנו בעיקר ריכוז של שירותים עסקיים, ואתם רואים גם את הפינה של הבורסה באזור רמת גן. והמוקדים הרב תפקודיים האחרים, שזה לא מער, יש לנו את משכן האומנויות, יש לנו את סוזן דלל, וכמובן יפו העתיקה עם הנמל, שזה גם מרכז רב תרבותי שפועל סביב השעון. בעלי התפקידים החשובים ביותר במשק, שזה, או בוא נאמר, נתחיל קודם עם ההייטק, רוב ההייטק של ישראל נמצא בתל אביב. אתם יכולים לראות 17% בעיר תל אביב, זו תופעה מיוחדת בעולם, ועוד כ-70% במטרופולין. אנחנו מדברים על משהו בסדר גודל של כמעט 80% באזור תל אביב, שאר ישראל. בחיפה יהיה 9%, ואני חושב שזו נקודת התחלה מאוד מעניינת. מקום המגורים של בעלי המקצועות הייחודיים, בעיר תל אביב עצמה 25%, כי הם לא רוצים להתקע בטראפיק ג'ם, בשאר המטרופולין עוד 28%, צריכים לזכור שתל אביב רבתי היא משהו כמו 45% מכלל תושבי מדינת ישראל, לא ספק, כאן יש הרבה יותר ממה שיש, ותכף תראו שהרבה באים גם ממקומות אחרים. פה יש לנו תת רובע קטן, ברובע 5, בחרב הרובע בתל אביב, אנחנו מוצאים בו את רוב הנהלות הבנקים, 50% נמצאים ברובע 5 ועוד 20% כולל בנקים זרים בשאר תל אביב, כל יתר מדינת ישראל כמעט ולא רואה הנהלות בנקים. זו עיר של צעירים, ואתם תראו שכדאי להיות רווק או רווקה בתל אביב, שם המבחר הוא הגדול ביותר. עובדה שעיריית תל אביב מעודדת את הצעירים בשעה שחיפה בוכה על זה שהם עוזבים. זה הבדל גדול מאוד. סיפרתי בהזדמנות קודמת, מקום אחר, שיונה יאב שאל אותי מה דעתי על זה שצעירי חיפה עוברים ליוקנעם ולנשר, אז אמרתי, תגיד תודה, כי האלטרנטיבה היא תל אביב. כאן אתם רואים את מה שקורה, תל אביב שנחשבה לעיר זקנה, בין 95 ל-2003, קבוצות הגיל הצעירות גדלו בצורה עצומה, שעה שהזקנים ירדו, ויש כאלה שטוענים, העיר כל כך שקועה בצעירים שהיא מזניחה את הזקנים. בשעה שבשאר מדינת ישראל
בחיפה, דרך אגב, גם יהודים וגם ערבים, קבוצת הגיל של 65 פלוס הולכת וגדלה. הצעירים הערבים שיש להם מקצועות חופשיים היום עוברים לשוליים יותר, ומה שנשאר פה בחיפה זה המתבגרים שיגרו לחיפה. איפה עובדים בעלי ההשפעה בארץ? בתל אביב עצמה 58%. יש לנו במטרופולין עוד 28, בירושלים יש כמה בעלי השפעה, כמו שר האוצר, נגיד בנק ישראל, ראש הממשלה. הנשים המשפיעות, היה פעם בידיעות אחרונות רשימה של נשים משפיעות, בדקתי איפה הן גרות, איפה הן עובדות, אז אתם שוב יכולים לראות שרובן גרות באזור תל אביב, ורובן עובדות באזור תל אביב. מקום מגורים של עשירי ישראל, ואני עכשיו קיבלתי את הרשימה האחרונה של דמרקר, אז בעיר תל אביב בערך חמישית, וזו תופעה נדירה שעיר מרכזית של מטרופולין מחזיקה כל כך הרבה, ועוד 60% במטרופולין, אבל אם נפרט המטרופולין, אז יש לכם בערך 5 יישובים שבהם גרים כל היתר. איפה הם עובדים? בערך 40% בתל אביב ועוד 50% בשאר המטרופולין, אז אנחנו מסודרים, כל עשירי ישראל מנהלים את העסקים שלהם דרך תל אביב רבתי. וגם היצירתיים, הציירים, האומנים, האדריכלים, אפילו רופאים מומחים, רובם באזור תל אביב, ואם אתם מדברים, אנחנו מדברים על 4 או 5 מרכזים רפואיים ששם נמצאת עיקר הרפואה של מדינת ישראל. איך נוצר אי השוויון הזה? אתם יכולים לראות כאן כמה מספרים, שתל אביב היא 100, ישראל 72%, חיפה 84%, ירושלים 66% מההכנסה החודשית הממוצעת. ההכנסה של העשירונים העליונים עולה, של העשירונים התחתונים יורדת, זה כבר דבר שאנחנו יודעים, אבל נעלם לנו המעמד הבינוני. אנחנו או עשירים או עניים, ולכן אנחנו תמיד מופיעים בתוך דוח העוני, והעובדים הזרים שוב נמצאים לנו כאן על התמונה. מה המחיר? אז המחיר שמי שקורא עיתונים, מתבונן בשוק הנדלן, מכיר את המציאות כמוני, כי אני מסתכל על זה, ובואו נראה אם יש לנו מענה לדבר הזה. כשאני מסתכל על מדינת ישראל, מדבר על כביש חוצה ישראל, מדבר על רכבת חוצה ישראל, או מחברי ישראל, יש לנו אינטרלנד גדול בצפון ואינטרלנד גדול בירושלים ובדרום, והבטן הרכה של מדינת ישראל, ואנחנו מתחילים לנסוע. יש לנו את מניפות אספקת העובדים, ליבת שוק התעסוקה, תכף נראה איפה, ויש לנו תחנות הזנה של הרכבת, והמעניין הוא שמי שמגיע ברכבת הולך ברגל למקום עבודתו ברוב המקרים, יורד באחת משלוש תחנות האיילון, במרכז, בשלום או בהגנה, ומגיע למקום עבודתו ברגל, אבל מגיע עם המכונית שלו מכל מיני מקומות, תחנות מנהריה ועד בנימינה, כי בנימינה כבר צריכים לנסוע ברכבת מאספת, ואנחנו רואים כאן התהוות של שני מוקדים, חיפה ותל אביב, ואני רוצה לטעון שאחד מהדברים שאני כרגע נכנס אליו במחקר, האם באמת חיפה יכולה להיות קולטת את ההזדמנויות של תל אביב. כלומר, להפך למין עוגן, ותכף נראה, הנה כאן יש להם את הנסיעות ברכבת, יכולים לראות כולם נוסעים לאיילון, יש כמה שנוסעים לחיפה המרכז, לחיפה בת גלים, כמובן לבנימינה, מפני שמשם מתפזרים לכל יתר המקומות, אבל כל הדרום וירושלים נשפך יפה מאוד לתל אביב, יש לכם את זה כאן בעוצמות יחסית לאחוז הנושאים. מי נוסע? בעיקר בעלי מקצועות אקדמיים, חופשיים, מנהליים, האנשים בעלי העוצמה, אבל יותר מעניין זה אתם יכולים לראות את הקווים הכחולים של הצפון, הדרום וירושלים, של אלה ששינו את מקום עבודתם כתוצאה מפיתוח רכבת חוצת ישראל. ומהצפון בערך שליש נוסעים לעבודתם ברכבת, מהדרום אנחנו רואים עוד 14%, אבל היעד שלהם הוא בעיקר תל אביב-יפו, שאר המטרופולין, וכמובן הצפון, כלומר בעיקר חיפה, הופכת להיות יעד חשוב מאוד למקומות התעסוקה של יוממים
מהרכבת יוממים, זה נוסעים לעבודה יום-יום, אלה שמבלים בלילה קוראים להם יוללים. כאן יש את השאלה מדוע חיפה. ואיך כל זה בא לידי ביטוי בשוק הנדלן? אני בכוונה צבעתי את זה אתמול, שתוכלו לראות את אזור תל אביב, עם כל מיני מקדמי מחירים, לעומת זיכרון יעקב. תדעו לכם, פעם דיברנו על האזור שבין זיכרון לחדרה כאזור הפסימום, שהוא לא מושפע משום מטרופולין. היום הם כולם נמצאים בתוך מרחב תל אביב, ואתם כבר יכולים לקנות וילות שאי אפשר לקנות אותן אפילו בקרם מערל. זיכרון יותר יקרה מחיפה, בגלל רכבת חוצת ישראל. ואפילו שבי ציון, דרך אגב, היא כמעט כמו חיפה. אתם יכולים לראות את זה שוב גם כאן, אם יש לכם תל אביב יפו, מטר מרובע, 14,000 דולר, זה מספרים מתוך עיתונות הנדלן, אני לא עושה מחקר בכיוון הזה. חיפה עם 2,000, ירושלים 8,700, והפרברים של תל אביב אתם מוצאים בערך כמו תל אביב, קצת יותר, אולי בגלל הר סוף ושבריהו והרצליה פיתוח, ופרברים אחרים 2,700. חיפה, ואני רוצה להודות לכם על הסבלנות ועל ההקשבה.